ברוכות הבאות לעוד פרק בתזונה, כושר ומה שביניהם. אני איזבלה גניש, ואיזה כיף שאתן כאן, יפות שלי. היום אני רוצה לדבר איתכן על נושא שוב, בעיניי כל הנושאים חשובים, אבל עליו אני באמת מקבלת כמויות של הודעות מאז ומתמיד. אני בטוחה שלא מעט מכן התחברו, אולי בהווה, אולי העבר שלכן היה מתחבר, מה שנקרא, עצמכן של פעם, או משהו בסגנון הזה. יצא לי קצת הזוי, אבל זרמו איתי, אתן זוכרות, אין קאטים. ואנחנו נדבר היום על חרדה חברתית במכון הכושר, והפחד להירשם למכון. הפחד של באמת, כאילו, יש המון נשים שמתאמנות באימוני בית, ולא באמת מרצון, אלא כי יש אימוני בית או סטודיו, אנחנו כבר נדבר על זה, ולא באמת מרצון, אלא מהמקום הזה של כאילו, אני לא מתקרבת למכון. זה כאילו סוג של כזה לשם לא נכנסים, וזה מפחיד וזה מאיים, וכל הבנים שם, וכל התירוצים הרגילים במרכאות, ואנחנו נדבר על זה היום לעומק. אז לפני זה, אני רוצה לשתף אתכם על הסיפור שלי עם מכון הכושר, איך בעצם זה התחיל אצלי, ואפילו איך באמצע החיים שלי, בתור מאמנת כושר שכבר מעל לעשור, תקף אותי שוב הפחד. אז קודם כל, מי שכאן לא יודעת או לא מכירה אותי לעומק מהבחינה הזו, ואוי ואבוי אם לא, אני התחלתי להתאמן אנחנו בדצמבר היום, ואני התחלתי להתאמן בדצמבר לפני 12 שנה. אתן קולטות? אני סוגרת 12 שנים של אימונים. גם אני בהלם מזה, חברות, זה הזוי ברמות, אבל כן, אשכרה 12 שנים. אני הגעתי למכון הכושר, תאמת, באמת במטרה, זה היה מכון כושר שכונתי בכפר יונה, זה היה המכון הראשון שאי פעם ראיתי, וזה המכון שגידל אותי. הייתי שם המון שנים, התחלתי בתור מדריכת חדר כושר, והתאמנתי שם המון שנים, וזה באמת היה הבית שלי, פשוט הבית שלי. ואני נרשמתי באמת במטרה, כמו שסיפרתי בפרק הראשון, לרוץ על ההליכון כדי לרזות עוד. הייתי בהפרעת אכילה מאוד קשה, הייתי אנורקסית ואורתורקסית, ואז באמת פתאום נקלעתי למצב שהייתי צריכה לעלות לשירותים, נראה לי, או משהו כזה, ואז פתאום נכנסתי לחדר הכוח, כי זה היה כאילו שני סשנים כזה, שני אזורים נפרדים. היה את האירובי, הליכונים והכל, ואז היה כזה סוג של כזה מבואה שנכנסים לחדר הכוח. ואני נכנסתי לחדר כוח וראיתי שם באמת המון גברים הורמונליים, מחרידים, אבל בסדר, לא נדבר על זה בפרק הזה, מה שנקרא, וראיתי שם באמת אותם עושים תנועות וכזה, ראיתי שיש להם שרירים וכל זה, ואמרתי לעצמי, בונה, גם אני רוצה. עכשיו, אז לא היה לי כזה, לא היה לי, לא יודעת, לא, באמת שלא היה לי את הקטע הזה של הפחד. שזה ממש מצחיק, כי שנים מאוחר יותר זה הגיע, בתור מישהי שכבר שנים בתחום ומוכרת ומתאמנת והכל טוב, דווקא אז זה הגיע. שם פשוט התחלתי להתאמן, נכנסתי למכון והבנתי מה צריך לעשות כדי לעשות אימוני כוח וטטטה, והתחלתי פשוט להתאמן. ואני זוכרת שאני הייתי בין הנשים היחידות, שתבינו לפני כמה שנים זה היה לפני 12 שנה, חברות, זה היה לפני מעל לעשור, וזה היה עוד בכפר יונה, זה לא עכשיו תל אביב, מרכז, פריפריה, זה מקום שכאילו לא היה את המודעות, אם היה יותר בתל אביב או כאלה, אז כפר יונה בכלל, כאילו מה קשור? היו קבוצות ריצה, היה אירובי והיה סטודיו, זה מה שבנות היו עושות, ואז אני זוכרת שהיו באמת אולי עוד אישה שתיים שהיו עושות אימוני כוח, שהן היו מאמנות בסופו של דבר, חוץ מהן, אני אעז להגיד שאף אחת לא עשתה אימוני כוח שם. אני הייתי ממש בין הראשונות שכאילו התחילו לעשות את זה, והייתי חברה כזה של הבנים. אני טומבוי כזאת, אני מתחברת יותר טוב עם בנים מאשר עם בנות. בטוח יש פה כאלה שיבינו אותי. וישר כך התחברתי עם הבנים, ונהיינו בסטים, נהייתי חלק מהחבר'ה, ברמות של כאילו, אוקיי, מתי נכנס איתם לקבוצה בוואטסאפ, מכניסים אותי, טוב, מתי עושים אימון היום, ככה, מתייחסים אליי כמו אחת מהחבר'ה, זה היה קורע. ובאמת נהניתי מזה, והתאמנתי איתם, אותם תרגילים, לא אותם משקלים כמובן, אבל אותם תרגילים, ואותם זה, וכאילו ממש, כאילו, אשכרה אחת מהחבר'ה,
לאט לאט ראיתי אני לא רוצה להישמע שחצנית חלילה, כי מי שמכירה אותי יודעת שאני רחוקה מלהיות כזו, אבל פתאום ראיתי שנשים רואות אותי מתאמנת, וכאילו מקבלות איזשהו סוג של ביטחון. ואז פתאום עוד נשים נכנסו למכון, ועוד נשים נכנסו למכון, ואני מדברת איתכם על לפני כל כך הרבה שנים, שזה לא היה משהו שהוא בכלל כאילו בטבע של אנשים. ה-90% מהנשים שהן היו עושות אירובי, זה מה שהן היו עושות כל היום, כי הם פחדו להתנבח מאימוני כוח. והרגשתי שבאמת הנהגתי שם איזשהו משהו. ואז גם שנה אחרי שהתחלתי להתאמן, נהייתי כמובן מאמנת, והשמיים זה הגבול משם, והשאר זה היסטוריה, כל הקלישאות, אבל באמת, באמת, באמת זה מה שהיה. ואני זוכרת שבמהלך השנים, נגיד נעשה כזה סטופ לסיפור הזה, במהלך השנים כשאני הייתי מאמנת והתחלתי לעבוד בזה, אז ראיתי המון המון נשים שמאוד מפחדות להגיע להתאמן במכון הכושר בגלל הגברים. כאילו איזשהו קטע כזה, שגברים מאוד מאיימים על נשים במכון הכושר, כנראה גם מבחינת, לא יודעת מה, חרדה, של כאילו, שהם מאוד משתלטים על חדר הכוח, חיים באילוש, כן, בטח כולכן פה עכשיו כזה קופץ לכן לראש איזה גבר שאתן מכירות מהמכון, שחושב שהמכון של אבא שלו, וזה הרבה פחות ממה שהיה פעם, שאני התחלתי להתאמן, זה היה ממש כאילו, ראו את זה, ראו שהגברים הם אלה ששולטים שם, ונשים הם כאילו נספחות אם בכלל. היום זה ממש לא ככה כבר, היום זה ממש כאילו חצי חצי, רואים אישה בחדר הכוח, זה לא מוזר, זה לא מעלה כאילו גבה, אף אחד לא מתלהב מזה אפילו, כאילו וואו כל הכבוד לך, זה כבר לא רלוונטי, כולן מתאמנות היום, זה מדהים. פעם זה לא היה ככה. וראיתי שהמון המון נשים מפחדות בגלל העניין הזה, כי כאילו יש איזשהו קטע כזה של, אוקיי, אני אישה, זה מוזר להיכנס לזה כאן, כי כולם פה גברים, 99% גברים, ואני אישה יחידה שאו מסתכלים עליה, או בוחנים אותה, או הכל צפוף, או כל הגברים משתלטים על המכונות, והכל כאילו באמת היה נורא מוזר להיכנס לזה בתור אחת הנשים היחידות. אבל אנשים שעשו את האפגרייד הזה, וכאילו פאקינג שמו, אתן יודעות מה, הם פשוט כאילו, זה לא היה רלוונטי. והאנשים שנשארו מאחור זה אנשים שלא הבינו שצריך להתקדם. ואנחנו בסופו של דבר בעידן המודרני, וזה לא רלוונטי אם את גבר או אם את אישה או אם לא יודעת מה, את רוצה להתאמן ואת צריכה להתאמן אימוני כוח כי זה חשוב, אז פאקינג תעשי את זה. אבל ראיתי בתור מאמנת המון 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 נשים שפשוט בוחרות באימוני אירובי בלבד, או אימוני סטודיו שלא, אני לא באה ללכלך אלא לאימוני סטודיו, הכל בסדר, כל עוד אתם יודעות לעשות את זה בצורה נכונה. יש לי חברים שיש להם סטודיואים, והם עושים שם מן הסתם קבוצות, והקבוצות שלהם מדהימות, ואני ממליצה עליהם בחום תמיד, כי הם באמת יודעים לעבוד, והם באמת יודעים לאמן. אבל לצערי הרב, יש המון סטודיואים שאני מכירה, שהם בושה וחרפה וצריכים להיסגר. כי כאילו, זה רק לקחת כסף מאנשים, כדי לתת להם לקפוץ במקום 5 שעות, ולתת להם להרים קילו. כאילו בואו, כפרה עליכם, כפרה על הראש שלכם, די לחרטט. אתם כמוני יודעים שזה לא עושה כלום בלשון המעטה. וזה לפרק אחר מה שנקרא. וזהו, וכאילו זה ממש בייס אותי. שראיתי שהמון המון המון נשים מפחדות מזה, ולא נכנסות למכון בגלל הדברים האלה, ובוחרות בדברים שהם פחות טובים ופחות אפקטיביים. מתי נחשפתי לזה אפילו עוד יותר, שהתחלתי עם הליווי אונליין, שזה היה לפני המון המון שנים, כן, 7-8 שנים שאני כבר עושה את הליווי אונליין, הייתי מאמנת אישית, רק מאמנת אישית איזה 3-4 שנים, ואז התחלתי גם את הליווי אונליין, הייתי בין הראשונות בארץ שבכלל עושות את זה, לפני הקורונה אפילו, ואז פתאום ראיתי שהמון נשים, אני שואלת אותן נגיד, לאן נעשת לכם בתוכנית, למכון או לבית, והמון נשים בוחרות בבית לא מהסיבות הנכונות, כי הן ממש רוצות מכון, אבל הן מפחדות. ואין בעיה להתאמן בבית, יש לי מתאמנות שעד היום מתאמנות בבית, יש להם אחלה של ציוד ובנינו להם תוכניות מדהימות והן רואות תוצאות, וזה לא, אני לא באה ללכלך על אימוני בית, אני עצמי התאמנתי בבית שנים, אנחנו כבר נדבר על זה, אני מדברת על זה שהן רוצות לעשות משהו מסוים, אבל הן לא יעשו אותו בגלל הפחד הזה. כאילו, הן רוצות ללכת להתאמן במכון,
הן רוצות לעשות את זה מאיזושהי סיבה שהיא לחוות, יותר מכשירים, יותר משקלים, יותר זה, יותר מוטיבציה אפילו לחלק מהאנשים. יש אנשים שהם, ההתמדה או המשמעת שלהם בבית היא לא התמדה או משמעת של מכון, כי זה שונה והם יוצאים והם רואים אנשים ושומעים מוזיקה וזה מקום גדול וכל אחד ומה שהוא מרגיש. אז הבעיה זה שמהמקום הלא נכון הם נשארות בבית. לא הגברים, לא אנשים יסתכלו עליי, לא אנשים יבחנו אותי, לא אנשים זה. וזו בעיה בעיניי, כי אני הולכת להגיד משהו שאני רוצה שכולכן תבינו. לאף אחד לא אכפת מכן, סליחה יפות שלי. לאף אחד לא אכפת. לא מכן, לא ממני, לא מבר רפאלי. איך אני? היא תיכנס למכון, אמא לבר רפאלי, אחרי 5 דקות היא לא תעניין אף אחד. כי כל אחד ימשיך להתעסק בעצמו. בעצמו. אנשים שמגיעים למכון, מגיעים למכון כדי להיות בריאים יותר, חטובים יותר, חזקים יותר, יפים יותר, whatever מה. ואנשים מתעסקים בעצמם. אני לא חושבת שאי פעם בחיי, בתור מישהי שחיה במכוני כושר כבר 12 שנה, אני לא יכולה לחשוב אפילו על פעם אחת שהייתי באימון, והסתכלתי על מישהי ושפטתי אותה. נשבעת לכן. ואפילו לא אנשים שאני מכירה. כי זה לא מעניין ולא רלוונטי. ההפך, אם ראיתי מישהי במכון שלא מבינה, ועושה משהו שהוא לא בסדר, עד היום, אפילו נשבעת לכן שלשום הייתי במכון, והייתה אישה מבוגרת יחסית, חמודה, שעשתה תרגיל בצורה לא נכונה, ואני כבר לא מאמנת חדרי כושר שנים, כן? אבל הרגשתי צורך לבוא ולהעיר לה בצורה נעימה, ותיקנתי אותה. והיא באמת כאילו בצורה הכי יפה שיש. כי לא הסתכלתי עליה ואמרתי, איך היא עושה, אימא'לה, איזה גנובה, מה היא משוגעת, אימא'לה, שאני צוחקת עליה, חככה, לא, אוי ואבוי, ואף בן אנוש לא מתנהג ככה. ההפך, ראיתי אותה ורציתי לעזור לה. אז אני ממש מבינה אתכן, כי הטבע שלנו זה לפחד מה יגידו ומה ידברו ומה יחשבו, כי זה הטבע שלנו, זה הטבע של האדם, ובמיוחד אני חושבת שבעולם המודרני, זה נהיה מאוד מאוד מפחיד, כי יש המון כאילו ביקורת על כל דבר. אני ממש מבינה אתכן, תחשבו שאני חובה לפעמים ביקורת ברשתות, או ביקורת מאנשים מהתחום שלי, או לא יודעת מה, זה באמת יכול להפחיד, אבל נשבעת לכן שלאף אחד לא אכפת. באמת. אל תפחדו ללכת למכון, בגלל שאתן חושבות שידברו, או יגידו, או יסתכלו. זה לא רלוונטי. אפילו אני אשתף אתכם שמתאמנת שלי שלחה לי הודעה אתמול, כפרה עליה, והיא רשמה לי, בחורה יפהפייה, כן? והיא רשמה לי, אני חייבת לשתף אותך שכאילו כל האימון בוהים בי, ואני לא יודעת אם זה מאיזושהי סיבה שאני עושה תרגיל בצורה לא נכונה, אני יפה, אני מכוערת, אני כאילו, למה בוהים בי? עכשיו, כנראה מסתכלים עליי כי בחורה נורא יפה. אתן מבינות? ולנו זה יכול מאוד מאוד להתפרש כאילו אני עושה משהו לא טוב. הטכניקה שלה מושלמת, היא מתאמנת שלי כבר המון שנים, והיא באמת מבצעת הכל בצורה פרפקט. כשהיא שולחת לי סרטוני הדרכה, אני אומרת כאילו, אלוהים ישמור, כאילו, עוד שנייה את מחליפה אותי. ולפעמים, אנשים לוקחים את זה למקום שהוא לא טוב, כי אנחנו רגילות כל הזמן לחשוב של כאילו מה ה-worst case, אבל למה לא להגיד בונה, אולי מסתכלים עליי כי אני בחורה יפה, או כי אני עושה טכניקה יפה, או אני מרימה משקלים ממש גבוהים, ואיזה כיף, אולי מסתכלים עליי ואומרים, כל הכבוד. גם אני במכון מסתכלת על בנות שעושות משקלים משוגעים, ואני אומרת בונה, כל הכבוד להן, איזה כיף לראות את זה. ואולי הן מהצד אומרות, למה היא מסתכלת עליי ככה? כי אני לא חושבת שבאמת עכשיו, אתן יודעות מה? בואו ניקח את זה למצב הכי קיצוני. בואו נחשוב שמישהו מסתכל עליכם ואומר, איזו טכניקה גרועה, איזה צורה היא. למי אכפת? נגיד ואומרים, למי אכפת? מה זה משנה? מה זה כאילו, מה יצא מזה? בסדר, אמרו, ונקסט. אתן יודעות עם כמה ביקורת אני מתמודדת ברשתות מדי יום? שלא תדעו. נקסט. זה לא רלוונטי, זה לא משנה. זה לא מעניין, ביי. וככה אני רוצה שתחשבו. כי הפחד הוא משתק, ואנחנו אלה שבוחרות מה מפחיד אותנו. דברים שהפחידו אותי פעם, לא מפחידים אותי היום.
אוקיי? הכל בסופו של דבר זה עניין של התמדה, ועניין של כאילו לקפוץ למים. אני יכולה להגיד לכם שפעם לדבר מול קהל, היה הדבר שהכי היה משתק אותי בעולם. מי? אני? ממש, רק אני. ואז שעשינו את אחת למיליון, לבעלות עסקים, ודיברתי, לא רציתי להפסיק לדבר. לא רציתי להפסיק לדבר, ויושבות שם בנות שמסתכלות עליי, שמאמינות בי, שסומכות עליי, ואני מדברת, ואני אמרתי זהו, כאילו באותו יום כמעט התקף לב. ואז שעשיתי את זה, ועשיתי את זה כמה פעמים מן הסתם, לא מעט פעמים מאז, אתן לא מבינות איך אני מחכה כל פעם לדבר מול קהל מאז, כי זה כבר לא מפחיד אותי, ההפך. אבל יש מצב של לדבר מול 100 איש, זה הדבר שהכי יפחיד אותי בעולם. כי זה משהו חדש, כי זה לא לדבר מול, לא יודעת מה, 8 או 10 בנות. זה שונה. ואתן צריכות להבין שכל פעם אנחנו אלה שיוצרות לעצמנו את הפחד החדש הזה. הרי פחד זה דבר שאנחנו מגדירות מה מפחיד אותנו ומה לא. יש בן אדם שישמע אותי ויגיד, מה אני מתה לדבר מול אנשים, אבל להיכנס למכון כושר ולהתאמן, זה אימאלה, כאילו, מה קשור? כי זה אנחנו וזה בני האדם וזה הטבע שלנו. הפחד זה מה שאנחנו עושים ממנו. עכשיו, אני יודעת שגם זה משהו שאני יכולה לדבר עליו פה שעות, אבל יש המון אנשים שישמעו אותי עכשיו ויגידו, תשמעי, כאילו, נכון, את צודקת, אבל בתכלס, פרקטית, אני לא הולכת, זה מפחיד אותי. אני מבינה אתכן. אתן יודעות למה אני מבינה אתכן? כי בואו תשמעו מה קרה לי לפני כמה שנים. אני התאמנתי מן הסתם מגיל 20, כן, מגיל 20, עד גיל 26, נכון? הקורונה פרצה שהייתי בת 26 נראה לי, כן. 26, 6 שנים במכון, 27 היא פרצה, אם אני לא טועה. מתאמנת במכון, רגיל, המכון כושר זה הבית שלי, כאילו, מלכת המכון, לא משנה באיזה מכון אני מגיעה, מלכת המכון, אני מתחברת לכולם, ומרימה משקלים, ונכנסת לאנשים בסטים, פיפי בתחתון, שהייתי מאמנת אישית, הילדים במכון היו מפחדים ממני, היו מפנים לי את המכונות. איזבלה מגיעה. היו מפחדים ממני משקשקים, הייתי מטילה שם אימה באיזשהו שלב לילדודס, בחיי. עושה שם מה שבא לי. ואז פרצה הקורונה. ושפרצה הקורונה, הפסקנו להתאמן במכון, הכל היה סגור. אז קניתי ציוד הביתה. בהתחלה התאמנתי אצל האקס שלי, באיזשהו סטודיו שהוא היה סוחר, והייתי כאילו מתאמנת שם, היה לי שם דווקא יחסית הרבה ציוד, אז זה היה מגניב וזה, ואז באמת נפרדנו, חזרתי הביתה, חזרתי להורים, ואז בניתי שם ממש כזה סוג של במרפסת, שיש לי גם המון סרטונים מאז, מלא, בטח אם יש פה עוקבות ותיקות, אתם זוכרות את המרפסת היפה כזאת, מרפסת גדולה, שעשיתי שם ממש כזה מכון, עשיתי שם איזשהו, לא יודעת אפילו איך קוראים לזה, כזה כמה ריבועים, שמתי שם איזשהו סטנד קטן, מוט, הבאתי איזה פלטות שיהיו לי עד איזה 130 קילו נראה לי, יכלתי לשים, קצת משקולות יד, ספסל, גומיות, כאילו כדור כזה גדול שהיה לי, כדור פיזיו, כל מיני דברים שיהיו לי, ובאמת התאמנתי ככה, כל הקורונה. עכשיו באיזשהו שלב הקורונה נגמרה, נכון? עכשיו, שתבינו, שאני מתאמנת בצורה כזאת בבית, מן הסתם שמאוד אהבתי את זה, מאוד אהבתי את זה. וואו, אימא'לה, השקט שלי, הלבד שלי, אף אחד לא חופר לי, אף אחד לא מסתכל עליי, אף אחד לא נכנס לי בין סטים, האימון הוא הרבה יותר נוח והרבה יותר קצר, כי אני זאת שמנהלת לעצמי את הזמן. אין עכשיו איזה מישהי שמדברת איתי תוך כדי סט ולוקחת לי רבע שעה מהזמן, ואין מישהו מכיר אותי ואנחנו מתחילים לדבר, אין, זה לא קיים. אני עושה אימון, האימון לוקח X, הוא לוקח X. התמכרתי לזה, את מסיימת אימון, את הולכת להתקלח, זהו, מתחילת היום, את לא צריכה לנסוע, חפש חניה, פקקים, התמכרתי, זה המדהים. ואז גם שהקורונה נגמרה וחזרנו לחיות, אני נשארתי להתאמן בבית, אני לא רציתי להירשם למכון. בערך איזה 2 אחרי, כאילו ברמה של 3 שנים טוטל, אני מתאמנת בבית, שתבינו איזה מטורף. כאילו בתור מישהי חיה את זה לפני, רציתי להישאר באימון הבית. זה היה לי נוח, זה היה לי נעים,
זה מה שזרם לי באותה תקופה, ואני לא מצטערת על זה, זה היה מן הסתם מה שהתאים לי. אבל אז, אחר כך פתחתי סטודיו, ובאמת בסטודיו היה לי ציוד, הרבה יותר ממה שהיה לי אצל ההורים שלי מן הסתם, אבל זה עדיין לא מכון. וכן, גם התאמנתי שם, וגם היה לי מאוד נוח ומאוד כיף, שוב, העניין הזה של השקט והשלווה, ובזמן שלי, בדרך שלי, אין, כל אחת שמתאמנת פה בבית יכולה באמת להתחבר למה שאני אומרת. אבל אז הרגשתי, לפני שנתיים מהיום, בדיוק בדצמבר לפני שנתיים, זה מפחיד, אימא לאשכרה, בדיוק בדצמבר לפני שנתיים, אמרתי, אוקיי, אני מרגישה שהסטודיו כבר לא, היכולות שלי הם הרבה יותר, הם ממש פחתו, כאילו אם הייתי מרימה לפני הקורונה 180 קילו היפ-טראסט, 180, 190, 200 קילו היפ-טראסט, הגעתי למצב ש100 קילו, אני מתה, לא מצליחה להרים, אני עוד שנייה בבית חולים כזה. וזה מן הסתם בגלל המון דברים, כן? גם העניין הזה שכבר לא התאמנתי במכון, והאימונים בבית הם שונים לגמרי. הטווחי תנועה השתנו, מלא דברים, הכמות ציוד שהייתה לי, האופציות של המשקלים שהיו לי, הכל באמת היה נורא מסוים, וגם כשעברתי לסטודיו שפתחתי, והיה לי שם משקלים עד לא ידע, מה שרציתי, לא הצלחתי לשבור את החומה הזאת של המשקלים, ושל לחזור למה שהייתי. לא יודעת איך להסביר את זה. לא יודעת, זה מה שהיה. ואז אמרתי לעצמי, טוב, בא לי להירשם שוב למכון. אחרי 3 שנים, בנות, 3 שנים של אימוני בית. אמרתי, טוב, יאללה, אני רוצה את זה, זה יעשה לי טוב, בואו נזרום. ואז נרשמתי למכון, נרשמתי לאייקון ברעננה. אני גרה בהרצליה היום. ואני, תקשיבו לי טוב, אני הגעתי, נכנסתי למכון, לא אשכח את זה בחיים, דפיקות לב, כאילו מישהו צריך לחבר אותי לאיזה מכונת הנשמה, עוד שנייה קיבלתי התקף לב, נכנסתי, ונכנסתי בשעות די טובות, אני מתאמנת בדרך כלל בבקרים, צהריים, זה לא שעות מפוצצות, אבל עדיין שם, אלוהים ישמור, תמיד מפוצץ. אלוהים יעזור למכון הזה, באמת. זה לא משנה, גישדורים אחר כך. אני נכנסת, ואני מרגישה שכולם מסתכלים עליי. כולם, לא יודעת מה, המוכר של הקיוסק מלמטה, גם איכשהו למעלה מסתכל עליי, לא באמת, אני צוחקת. כולם בוחנים אותי, כולם מסתכלים עליי, כולם מדברים עליי, ואני נכנסתי למצב של התקף חרדה. הלכתי, האשכרה, איזבלה גניש, מלכת המכונים, מכורה למכון, יודעת, חברה שם של כולם, גם שלא הייתי כבר מאמנת חדר כושר, ומן הסתם הייתי כבר בעלים של העסק שלי, גם אז הייתי חברה של כל המאמנים תמיד, אין, אני אומרת לכם, קיבלתי התקף חרדה של החיים, נכנסתי לשירותים, נשמתי, הרגעתי את עצמי, הייתי כמה דקות בתא בשירותים, נשבעת לכם סיפור אמיתי, זה היה פשוט מטורף, לא האמנתי שזה קורה לי, כי אמרתי, מה את גנובה? מה את רוצה? כולה מכון, כאילו. קיבלתי ממש התקף חרדה, ואמרתי לעצמי, טוב, את לא הולכת הביתה, את לא הולכת להיות הסנדר הולך יחף, את הולכת להראות לכולם מאיפה הוא משתין הדג, ומי את, ואת יוצאת, ואת מתאמנת, כי הכל בסדר, ולא יקרה כלום, ואת לא מעניינת אף אחד, את כולה באת להתאמן. מה יש לך? ככה מדברת לעצמי, מרגיעה את עצמי, ויוצאת החוצה. תופסת איזשהו כלוב, ישר כזה, תופסת איזשהו כלוב, כזה ממקם את עצמי, צריכה לעשות חימום, ואז מגיעות אליי עוקבות שלי. ויש לי המון עוקבות שמתאמנות במכון הזה. זאת הפעם הראשונה שגיליתי, כי באמת הגעתי לשם פעם ראשונה, ואז חיבוקים ונשיקות, ואני עוקבת אחרי, וזה כיף לראות אותך כאן, ואז כאילו זה הצחיק אותי כזה, אמרתי, הנה את רואה, הכל בסדר, ובאמת כזה, תמיד שאני שם אז אני מגלה עוד עוקבות חדשות, שזה הכי כיף לי בעולם, באמת, אני מאושרת לראות אתכן שם, אתם עושות לי את היום, ואת האמת שהעוקבות האלה שבאו ואמרו לי שלום, זה הרגיע אותי, זה היה מטורף, זה פשוט כזה, אמר לי, את רואה, את אהובה, הכל בסדר, איזה כיף הולך להיות לך. ופשוט דיברתי לעצמי, באמת, כל האימון, יצרתי עם עצמי איזשהו שיח בראש, שכל האימון טפטפתי לעצמי, שהכל בסדר, שהכל טוב, שאין סיבה לפחד, שאני אלופה, שאיזה כיף שעשיתי את הצעד הזה, ונרשמתי שוב למכון, ועכשיו אני אגיע לרמה אפילו גבוהה יותר, כמו פעם, אחזור למשקלים שלי, וזה היה אימון מעולה.
זה היה אימון מעולה, מעולה, מעולה. ואז בפעם השנייה שהגעתי, עדיין קצת התביישתי, אבל קצת פחות. ואז בפעם השלישית, עדיין קצת התביישתי, אבל קצת פחות. ולקח לי המון זמן, דרך אגב, אני, אתם יודעות, כאילו מצלמת